לילה טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, כרגיל תוכנית אש, אש, אש. עורך דין ירום שפטל איתנו הערב, לילה טוב. הערב, לילה טוב, זה עוד לא קרה. קורה, עורך דין אביחי חג'בי, גם אתה איתנו. ולפני שנתחיל בתוכנית האש, בהחלט תוכנית חזקה מאוד הערב, כדאי שתצפו. קודם כל, נשמע את מבזק החדשות הקצר עם מעיין וילצ'יק. האולפן הפתוח, אנחנו יוצאים לדרך, אבל לפני שפטל חג'בי, תרשו לי משהו קטן, משהו קטן. כל המציל נפש אחת מישראל מעלה עליו הכתוב כאילו קיים עולם מלא. אז אתה, אדוני ראש הממשלה, שרק חוטף כל הזמן, חוטף מכל הכיוונים, מימין ומשמאל, כי פה עושים פוליטיקה, חיי אדם פחות מעניינים כנראה, אתה לא הצלת רק נפש אחת, אלא אלפים. די אם נביט טיפה לאירופה ונראה מה קורה שם. אנחנו מתחילים להשתחרר, שם נכנסים ללחץ נוראי, ולא בפעם הראשונה. מדינות שם מתחילות להיכנס לסגר, חלק אוטוטו, חלק כבר בפנים, אין להן מושג מה לעשות. שוב, הן פוזלות לישראל לבדוק מה קורה כאן בממלכה שלנו, בממלכה שאתה מנהל אותה, אדוני ראש הממשלה. וצריך לומר את האמת, הסגר שלך הציל חיים. לא אחד, אלפים, אלפי חיים. אנחנו רואים את הנתונים, אם יש דבר אחד שאותו אי אפשר לסתור, אלה מספרים, נתונים. לא סקרים, לא מדגמים, נתונים מדויקים. אנחנו רואים את זה על המסך, אדוני ראש הממשלה. ולכן צריך גם לומר את האמת. ודי קצת אם ניתן כמה דוגמאות קלות, דוגמאות קלות. שימו לב, יאיר לפיד, מה אמר? אני מצטט, אין הצדקה לתקנות מבחינת הקורונה. כך הוא אמר. וחבר הכנסת דן רול, גם הוא אמר, אין לממשלה לגיטימציה להורות על סגר מלא, והציבור לא צריך לציית. אביגדור ליברמן, הכוכב. הממשלה מייצרת פאניקה, לא צריך להקשיב להנחיות. ובנט, נפתלי בנט, מימין, התנגד לסגר הראשון, הצביע נגד הסגר, צריך לפתוח את כל המשק ומערכת החינוך, כך הוא אמר. אתם בתבעלה, בהיסטריה, אני מצטט את בנט, יורים לכל הכיוונים. יש עוד ציטוטים, אולי נסיים באחרון שבהם המתנגדים, אהוד ברק. הבעלה מוגזמת, יש להתייחס רק לחולי קורונה קשים. מוגזמת, אתם מבינים? מוגזמת. והאיש שממשיך לחטוף על הראש מציל חיים. ואתם רוצים לראות דוגמה? אורי זקי, בן הזוג של תמר זנדברג, לא נחשב בביסט, לא ימניסט ולא בכיוון. וכך הוא כתב, תודה לאל ולממשלה, עם סימן קריאה, על הסגר, הייתי סקפטי לגביו, אבל בזכות זה ששמרנו עליו באדיקות, לא פגשתי את הוריי, את חמיי או אף אחד אחר למעשה לפני ראש השנה, וכך לא סיכנתי אותם, אותו אורי זקי שחלה בקורונה. אתם מבינים? כל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם ומלואו. תודה רבה לך, אדוני ראש הממשלה. שפטל, נתונים, מספרים, עם זה אי אפשר להתווכח. כן, ודרך אגב, לכל אורך מתקפת הקורונה שהחלה לפני כחצי שנה, אפילו כבר קצת יותר מחצי שנה, אף פעם לא עברנו את אחוז אחד מבין החולים שגם נפטרו. ואין אף מדינה בעולם שיש בה עשרות אלפים חולים, שלא לדבר על מאות אלפים, אצלנו יש 300 אלף חולים חלו במחלה, ועדיין אחוז הנפטרים הוא פחות מאחוז אחד משמעותית. הוא 0.75 אחוז, שלושת רבעי של אחוז אחד. וזה לכל אורך הדרך, גם בימים הכי גרועים של מתקפת הטרור סיבוב שניים, טרור הקורונה כמובן, לא עברנו אף פעם אחוז אחד של נפטרים מבין החולים. תראה, לא רק, בועז, תראה, לא רק שאנחנו מקדימים בצעד אחד את מדינות אירופה, אלא שהנוסחה של ראש הממשלה נתניהו היא הנוסחה המדויקת שאומרת באופן ברור אחרי כל הפעולות האלו שהזכות לחיים גוברת על הכל, וכשאין זכות לחיים, ואת כל הפעולות האלו שהוא ביצע, את הסגרים על מנת להציל חיים, היא גוברת גם על הזכות לכלכלה טובה, שאותה צריך לשפר, שהמדינה נותנת, אבל צריך לתת ולתמוך עוד, אבל עדיין, דבר ראשון, זה הזכות לחיים, לפני הזכות לפרנסה. וראש הממשלה נתניהו בנוסחה הזו, הציל עשרות, אם לא מאות, של אזרחים
שהיו יכולים למות בשל אותה, בשל אותה מתקפת קורונה, כמו שאומר עורך דין שפטל. והנוסחה הזו, כשאתה שם, קודם כל, את הזכות לחיים לפני כל דבר אחר, את כל הדברים האחרים אפשר לשפר, אפשר לתקן, את הכלכלה, את כל הדברים, את החינוך, את הכל. אבל את החיים, ברגע מישהו מאבד אותם, לא ניתר. ולכן הנוסחה הזו היא הנוסחה הנכונה. כן, אבל גם כאשר יש מתים רבים, ממילא אין מנוס אלא מלהיכנס לסגר, ויש בכך פגיעה עצומה, עצומה בכלכלה. כלומר, הדברים ממש קשורים אחד בשני. אין כלכלה לחוד וחיים לחוד. זה שתי ידיים המשולבות זו בזו. אתה רוצה כלכלה טובה, אתה צריך קודם כל לדאוג חיים. שיהיו חיים. נכון. כלכלה טובה, שיהיו חיים, ואת הכלכלה פה ואת כל הדברים לא רוצים לדאוג לכלכלה, אלא לכלכלה באות אחרת, אתה יודע, כדי להרוס את ה... דרך אגב, אם מדברים על כלכלה, הפגיעה בכלכלה בישראל היא במפורש הפחותה ביותר מכל המדינות המרכזיות באירופה. הפחותה ביותר. בסך הכל אנחנו הולכים לאבד כ-5% תוצר לאומי גולמי, בעוד שבמרבית הכלכלות המפותחות המספר הוא פי 2 ויותר. בין 10% ל-12%. אני אומר, גם בנושא הכלכלי, לא רק בנושא הבריאות של תמותה של פחות מאחוז אחד, גם בנושא הכלכלי מצבנו פחות גרוע. אני לא הייתי אומר טוב, בדיוק. כי זה, לרדת... זה הנקודה שאני רציתי לרדת לרסים. ב5% זה רע מאוד. נכון. כן, אבל כשאתה משווה את זה למה לא שקורה אחרי. במערב אירופה, למה שקורה בארצות הברית, אנחנו במצב הרבה פחות גרוע. לא יותר טוב, פחות גרוע. כן, גם זו לטובה. בהחלט. גם זו, גם זו, אתם יודעים. כן, טוב. הכל יחסי. הכל יחסי. הכל יחסי. לפחות נראה לי שהפרויקטור החדש יהיה פחות פוליטיקאי ופחות מתראיין. ככה נראה לי. כי קשה להשיג את גם זו במה שהוא עשה. כן, אבל תראה, הוא כן חייב להתראיין משום שהציבור... אני לא אמרתי שלא. שאלה במה? בוא, השאלה במה... הוא לא יכול להגיד... שאלה במה? הוא לא יכול להגיד החרדים ככה, ולככה זה לא תפקידו. הוא לא יכול להגיד על חתונה כמו שהייתה בגבעת זאב, ואנחנו נאכוף... שהמשטרה, מי הוא בכלל? נכון, ואנחנו נאכוף בכוח כזה... אחרי שהוא קיבל בראש, הוא צריך להתנצל. על מנת לעיין את ביטול התקנות. עוד דבר ש... יכל לומר בזמנו, אבל היום אני מדבר על שר הביטחון דאז יצחק רבין, זכרו לברכה, שאמר שהוא לא זוכר שהוא אמר ללוחמי גבעתי את המילים צריך לשבור לערבים את הידיים ואת הרגליים. זה היה אפילו בטלוויזיה. רגע, אני זוכר. רגע, לא, רגע, לא היה. תן עד הסוף. לא, הוא אמר, רבין עמד על דוכן הכנסת, עוד מעט אנחנו נראה, אמר, אני לא זוכר שאמרתי דבר כזה. אוקיי? אני הייתי בשיחה הזאת. הייתי בשיחה הזאת, אנחנו נזכרנו בנושא הזה, כי הראל סגל, שותפי לתוכנית הסיפור המרכזי, כתב טור לפני שבועיים בעיתון, על כך שהזכיר את הנושא הזה של רבין, למה בגלל הסיפור של אפי איתם, המינוי לתפקיד יושב ראש יד ושם, שעוד לא בוצע, זה רק המועמד של אלקין, של ראש הממשלה, וכולם התחילו לקפוץ עליו, מיאיר לפיד ומקהלת השמאל, שלא מתאים לה שאחד כזה שהוא גיבור ישראל כן. יהיה בתפקיד, וחיברו לו את משפטי גבעתי. משפטי גבעתי זה מחזור אחד מעליי, אוגוסט 7, אנשים שנידונו והורשעו בסיפור הזה של פגיעה בערבי שם ברצועת עזה. ואז כשראיתי את הטור שלו, נזכרתי בה בסיפור, שאני הייתי בשיחה הזאת, אני שמעתי את רבין, אומר לנו את הדברים האלה. כתבתי בקבוצת הוואטסאפ, של המחזור, ושל מחזור ליד, כי אנחנו כולם חברים, חלק היו מפקדים איתנו אחר כך, מפלוגות אחרות. כולם זוכרים, כולם אומרים אותו דבר. איפה? פתאום אחד מוצא תמונות, כי הוא צילם גם אז. בואו נראה רגע את הקטע הקצר הזה, ואז נוסיף לכם עוד כמה פרטים. הסיפור המעניין הזה שאנחנו הפעם לראשונה מביאים עדויות, מביאים את התמונות, מביאים את הסיפור האמיתי כדי לעשות צדק. גם עם לוחמי גבעתי, עם חטיבת גבעתי, בעיקר גם עם אפי איתם, שמה לעשות, קיבל הוא בעצמו הוראות מהשר הממונה עליו, שר הביטחון דאז, יצחק רבין, זכרו לברכה, הנה. לשבור להם את הרגליים והידיים, אמירה שיוחסה לראש הממשלה יצחק רבין במהלך האינטיפאדה הראשונה. אמירה שעוררה סערה ציבורית גדולה. החלטה זו היא שלי, ואני כשר הביטחון דאז,
נושא במלוא האחריות לה. לפי מיטב זיכרוני לא אמרתי אף פעם ובשום מקום כי יש לשבור את העצמות. בתמונות הנדירות האלה שאנו מפרסמים לראשונה נראה רבין ברצועת עזה עם לוחמי גבעתי, ולדברי הלוחמים שצילמו אותו, כאן אמר רבין את הדברים שיוחסו לו בעניין הטיפול במתפרעים הערבים. בועז גולן, מהלוחמים שהשתתפו בשיחה עם רבין, שוחח היום עם איציק מורדכי, ששימש אז בתפקיד אלוף פיקוד דרום ונכח באירוע. אתה גם היית איתנו בשיחה הזאת. פעם אחת שנעשה צדק לכל העניין הזה, כי אף אחד לא דיבר עד היום. אנחנו נעשה את הזמן, הספר שלי היה צריך לצאת לאור ביום העצמאות שעבר. תשינו את זה לראש קטנה בגלל קורונה. ובספר, מה, בספר אתה מתייחס לשיחה הזאת? אני מתייחס גם לשיחה הזאת, כן. חשבתי אז בחושב היום, שכל ההתנחות הגדיבתי לא הייתה נכונה, לא במקומה ולא לעניין. גדיבתי הייתה הראשונה לפעול באינטיפאדה ועושה עבודה מצוינת. איך אומרים בגשה של חבר, 30 שנה לך תזכור, אבל אנחנו זוכרים. גם אחרי 32 שנה אנחנו בהחלט זוכרים את המקרה הזה, ומדהים איך שכל אחד זכר את זה בדיוק. הוא אמר שמה, דרך אגב, גילינו מכל ההתכתבויות בינינו והשיחות, שפעמיים לפחות הוא אמר, גם בשעתי וגם בג'יבליה, ללוחמים שונים של גבעתי, כולם מכירים, והמלל זהה. רבין עומד ואומר לחייל, אחד החיילים קם ואומר, גם נשברות לנו העלות, אנחנו חוטפים על ימין ועל שמאל אבנים, מה אנחנו עושים כאן? אמר להם, אני לא מוכן לומר לאף אימא שהבן שלה נהרג כאן. לא מוכן לומר, תשברו להם את הידיים ואת הרגליים. נתן לנו מוטיבציה לצאת החוצה ולעשות סדר. אגב, כך צריך להיות, לעשות סדר. מי שנסה לפגוע בך, צריך לפגוע בו. דרך אגב, אני זוכר היטב שהיו דיווחים בתקשורת. בזמן אמת. בזמן אמת. בוודאי שהיו. על האמירה הזאת, ולא הייתה שום הכחשה של רבין. רבין אמר שהוא לא... בדיוק. אחרי הבלגן. השנים אחר כך. כן, כן. היו דיווחים בזמן אמת שרבין אמר לשבור ידיים ורגליים. חד וחלק, ולא הייתה שום הכחשה משר הביטחון המכהן דאז יצחק רבין. ההכחשה שנים אחר כך. כן, לא זוכר, לא זוכר. גם הוא אמר, הוא ניסח את זה... גם לא הכחיש אפילו. כן, הוא ניסח את זה לפי מיטב זיכרונו. לא זוכר, כי אם יש איזו הקלטה פתאום או משהו, לא נופלים. כמו שיורם אומר, מועד ההכחשה מוכיח את אמיתות האמירות. אם מועד ההכחשה, הרי הפרסום הזה היה בזמן אמת. ואם מועד ההכחשה היה באותו רגע, באותו זמן, באותה תקופה, ולא בא, אם אני לא טועה, זה בכנסת בשנת 92, אם אני לא טועה, כשאמרו לו איך אתה הולך עושה שלום, כשאתה אמרת לשבור להם את העצמות ולשבור להם את הידיים ואת הרגליים. והמועד ההכחשה הזה מוכיח באופן ברור שהמשפט הזה היה. והאירוע עצמו הוא 89, 88. 88. האירוע, כן. תשמ"ח. לא, זה כבר תשמ"ט, כי זה חנוכה. אפילו קצת יותר, כן. אבל אנחנו, אני בגדוד צבר, גבעתי 87, היו איתי חבר'ה מ-86, נובמבר 86. אלה החיילים שהיו שם אינטיפאדה הראשונה, הגענו כמובן, אנחנו הראשונים, ולכן... שלא ידענו עוד מה צריך לעשות, איך נוהגים כאן. למרות שהיו עוד תחבש, כל הדברים הרגילים, אבל נכנסנו למצב, אגב, מעולם לא סיפרתי. אני בשעתי, הלכתי במקום צר כזה עם חבר'ה, זה כבר היה לקראת סוף השירות שלי, ב-90, עם חבר'ה, עם כסדה של הפגנות. הכסדה הדקה הזאת עם הפלסטיק ככה, שלא מגן על שום דבר, וממטר וחצי שניים חטפתי בלוק בראש, בכסדה. הבלוק התנפץ, והייתי זה חודש עם צלצולים, הילדים כאן נרצחו בפיגועים מדברים דומים, זה מחזיר אותי תמיד אחורה, והדברים האלה, אבל אז הגבנו. אז חששו להתקרב לחייל צהל. לא פוגעים בחייל צהל, עשו את זה מרחוק. וטוב. היום המצב הוא שונה, אבל לפחות הצדק צריך לעשות, צריך לומר, יש לנו עשרות עדויות. כולם אותו דבר, אין פה בכלל, אם היה אפשר לפתוח את המשפט הזה היום מחדש, אז זה מה שהיה קורה, היו מגיעים בזה אחר זה. הרבה אנשים שנותנים עדויות, צריך לזכור רק לסיום הקטע הזה, שהמצב היום הרבה יותר קל להגיע לאנשים. יש את הרשת, את ה... מה נשמע, כמו שאתה קורא לזה, הוואטסאפ. היום אתה נגיש לכל החבר'ה, אז לא היה כלום, אתה תחפש בטלפון, איפה הוא גר, לא היה קשר בין החיילים. אז ידעו להשתמש בזה היטב ולתקוע את לוחמי גבעתי אז, וגם את אפי איתם, אפי פיין, שמו המקורי אפי פיין איתם,
שאין ראוי ממנו לתפקידים כאן במדינה שלנו. דרך אגב, גם מוטי הוד, השם המקורי שלו זה מוטי פיין. פיין זה גם טוב. זה... כן, מוטי הוד, אם אני לא טועה, זה הקצין הראשון שנשפט באינתיפאדה הראשונה לגבי האלימות, שהורד בדרגה. לא, לא, מוטי פיין זה מפקד, מוטי הוד זה מפקד חיל האוויר במלחמת ששת הימים. אוקיי, אז אני מבלבל. כן, טוב, רגע, לפני ההפסקה אני רוצה עוד נושא שעכשיו הוא מתפתח. חשוב לדבר על הנושא הזה. ימינה מחליטה לתת חופש הצבעה, תשימו לב, שים לב שפטל, בהצעת החוק על רישום שני הורים מאותו המין, וגורם במפלגה, אנחנו מפלגה מגוונת, יכולים לתת לכל אחד זה. אגב, בוא נגיד לכם בימינה, גם לנו הציבור יש חופש הצבעה. כן. אם לבחור בכם או לא. תמשיכו ככה. כן. מה אתה אומר? מפלגת הציונות הדתית היא. תראה, קודם כל, מאוד יכול להיות שימינה, כשיגיעו הבחירות לכנסת, בגלל בין השאר אירועים כאלה, לא תרוץ בהרכב הנוכחי שלה. כי אני לא רואה את סמוטריץ' רץ במפלגה שאין לה קו ברור וחד משמעי נגד הדבר הזה. או שיש לה, איך שאתה אומר, זיג, זג, זוג, זג, זיג. זג, זוג. יפה. אני לא רואה... וגם לא זוג, גם לא זוג רגיל נורמלי, אלא זוגות אחרים, זה מה שהם רוצים. ודרך אגב, על מנת לקחת קולות מהשמאל, וזה מדיניות נבונה, אז אומר בנט, ויכול להיות שאפילו גם שקט תאמר, אנחנו לא מתחייבים מראש לאיזה קואליציה נלך, אבל אני לא רואה את סמוטריץ' רץ ברשימה שלא מתחייבת מראש. אגב, מקור שלי אומר שמחר הוא מתכוון להתכזז בהצבעה הזאת. מעניין, בוא נבדוק, בוא נבחן. בנט לא יביא ולו כל אחד מהשמאל, לא משנה איזה חופש הצבעה הוא ייתן, כי בסוף אותו איש שמאל שיגיע לקלפי ויהיה מאחורי בנט את מתן כהנה, ויהיה מאחורי בנט את סמוטריץ', ויהיה מאחורי בנט את, בוא נגיד ככה, את... לא, אבל השאלה אם לא מסתכלים לפני אם יש ביבי, אז הם אומרים לא ביבי, לא אכפת לנו כל דבר, אבל הם לא נוריד אותו. לא ברמה כזו שהם יצביעו לבנט, בגלל איזשהו מהלך כזה שבנט נותן חופש הצבעה. ימינה... אין לו בייס... סליחה, קודם כל, השמאל בסופו של יום, באמת, גם להם יש איזשהו קו. אוקיי? ולהצביע לבנט, אנשי שמאל עם כל הכבוד, כשיש לו בקדר, כפי, ש... לא, לא, כפי ששפטל בזוג... אומר את סמוטריץ', לא יצביעו לו, לא משנה כמה חופש הצבעה הוא ייתן, לא משנה כמה הוא יספק הצערות בכל הנושא של לנסות להתפרק מהבית היהודי, או להתפרק בכלל ממה שקשור ליהדות, ולכן כל הניסיונות האלו, זה חבל, זה מזכיר לי את העניין של כחלון, שכך היה לו חם באווירה התל אביבית, כשהוא תמך שסליחה, התנגד בכל העניין של לעשות טיפול במערכת המשפטית ככה, נתנו לו חום בבתי קפה שם, והוא חשב שהוא יקבל בתל אביב מנדטים, ולא כך. לא יעזור. שבת על משפט לפני הפסקה, כן. תראה, לגבי כחלון, בבחירות של תשע"ה, 2015, הוא קיבל 10 מושבים בכנסת, חלק לא מבוטל מהם. אני לא חושב. מאנשי מרכז שמאל, לא שמאל קשיח, מרכז שמאל, בין השאר בגלל החלטה, באמירה שלו, הוא יהיה הנטורי קרתא של בית המשפט העליון. הוא לא ייתן בשום פנים לפגוע בצורה כלשהי בבית המשפט העליון. ודרך אגב, הוא קיים את ההבטחה הנלוזה הזאת. כן, אבל אני לא חושב שהוא קיבל מנדטים משמאל, אני חושב שמה שזכרו לו, העשרה מנדטים האלו זכרו לו, את אותו מה שנקרא רפורמה שהוא עשה בתור שר תקשורת, שזה אגב גם לא הוא עשה, אבל אני לא חושב שזה היה בגלל זה. אגב, אני לא חושב שגם היה המרכז, הקמפיין שלו היה נושא בכלל של בית משפט העליון, אלא לאחר מכן. אבל... לא, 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 זה היה במפורש, במסע הבחירות, הבטחה מרכזית. אני לא אתן יד לפגוע בבית המשפט העליון, פירוש רשי, אני אעשה הכל כדי שהדיקטטורה של בגץ תמשיך להתקיים. כן, דוב. בפועל לא עשה את זה, אני חושב שלא, לא אלו 10 מנדטים. רגע לפני ההפסקה, שי פרי שצופה בנו שולח לי כאן כתבה, בעניין אחר, כן, דיברנו על זה בתחילת התוכנית, כתבה בעיתון הראשי בשוויץ. אני מקריא, בתרגום, כאילו, from almost 10,000 to less than 1,000 infection, what Switzerland can learn from Israel. הבנתם? מ-10,000 ל-1,000
ומה יכולים ללמוד כאן מישראל. אז הנה, עוד חוזר לו הניגון, כמו בשלב הראשון, כשראש הממשלה לוקח חזרת העניינים ולא מפריעים לו בכחול לבן, גם כשהם מפריעים לו, גם כשמפריעים לו, שלום, כל מיני דברים, לא חסר. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו כאן עם שפטל וחג'בי ואיתכם, וזה מה שחשוב. יש איזה שיר שאתם זוכרים, חיפה חיפה עיר עם תחתית. שנות ה-80, נכון? פוליקר וחבריהם, אם אני לא טועה? לא טועה. תמיד היינו בתור חיפאים, שרים את זה. עיר עם תחתית, ולאיזו תחתית כבר אפשר להגיע אחרי שראינו את ההסתה המטורפת של הערבים שם בחיפה, ואת ההתעלמות של משטרת ישראל, שיא התחתית, אין תחתית. ממה שהיה שם. בואו תראו את התחתית ביוב, את הטירוף, את ההסתה, את כל מה שאתם רוצים שיש שם, הסתה לרצח. זה מה שהיה שם בחיפה. ולמה עושים את זה? כי הם יכולים. הנה. יסם כלבים, וואלה, כי במגרש כדורגל, מישהו היה אומר ליסמניק חתול, לא היה נשאר ממנו כלום, לא כלבים, חתול. אבל זה לא מגרשי כדורגל, זה אפשר לעשות בחיפה מה שרוצים, למרות שבחיפה יש מגרש הכדורגל הטוב והיפה בישראל, ובכלל אחד באירופה, אבל לא קשור. אבל אני רק רוצה קצת ציטוטים משם. כבר תבוא חמאס, תמיכה בארגון טרור, אין בכלל פה שאלה. עידול. פעולות התאבדות. הם רוצים פעולות התאבדות, פיגועים, ורוצים להילחם, רוצים נשק. לא מצליח להבין את זה, איך לא עושים שום דבר. אירוע האלימות הזה, לא יודע, אפשר לקרוא לו אפילו הפגנה, זה אירוע אלימות לכל דבר. זה הפגנה. אירוע האלימות הזה מקים בקלות לפחות 4-5 עבירות, אם זה שידול לתמיכה בארגון טרור, אם זה הסתה לגזענות, אם זה הסתה לאלימות, אם זה התקהלות אסורה. ואתה יודע מה, אני לא רואה שם איזשהו, אתה יודע, אני רואה שירה ככה, הסתה כזו, אני לא רואה שם משטרה שבאה קודם כל דבר כזה, לפזר באופן מיידי את אותו אירוע האלימות הזה, לעצור באופן מיידי את המסיטי האלימות האלו, ותראה לאיזה מצב הגענו. דוקטור, מוחדין בן גביר ודוקטור, איך חברנו? מיכאל בן ארי. דוקטור מיכאל בן ארי, על אפילו לא קרוב לזה, לא קרוב, אתה יודע מה, אפילו לא קרוב להסתה, פסלו אותו מלהתמודד בכנסת. וכשאנחנו רואים את הדבר החמור הזה, את האירוע האלימות הזה, כשלא נעצרים אנשים ושלא עוצרים באופן ברור ובאופן מיידי את הדבר הזה, אני מבין לאן, לאיזה תחתית הגענו במדינה. תראה, זה מפגן של אספסוף ערבי אנטישמי, שטוף בשנאת ישראל מכף רגל ועד ראש, ולמעשה צר לי לומר, העובדה שההפגנה הזאת, האירוע הזה, לא ההפגנה הזאת, המיצג האנטישמי המזוהם הזה, שקורא לאלימות ולרצח יהודים, התקיים בלב רחובה של עיר עברית, העיר חיפה, מבלי כל תגובה של המשטרה, אומר לי דבר אחד, משטרה שמצד אחד, עוצרת אישה שקראה למנדלבליט בושה ומצא את עצמה מיד בחדר החקירות, ולעומת זאת האירוע הזה עובר ללא שום תגובה. אני אומר לכם שגם קל מאוד להשתלח במשטרה. לא, זה לא המשטרה, זה הפרקליטות. המשטרה לא פועלת כמו שצריך באירועים כאלה, משום שהיא תף פה של הפרקליטות בעניינים האלה, כלומר למעשה של מנדלבליט, וזה הדבר החמור ביותר. זה הדבר... אישה כן. שצועקת בושה ליועץ המשפטי, שלצעוק כלפיו בושה זה כמעט מחמאה,
אישה כזאת מוצאת את עצמה מיד בחדר החקירות, והאירוע הביריוני, האנטישמי, האלים, הפראי הזה של הספסוף ערבי אנטישמי, עובר ללא כל תגובה. כן, טוב, משטרת ישראל נמסר בתגובה כך. ראו את הפרסום שלנו כאן היום בסיפור המרכזי בערוץ 20 כאן, ובמסגרת הערכות המשטרה לשמירה לסדר הציבורי במחאות, מתבצע תיעוד וטיפול בהפרות חוק וסדר, ככל שעולה חשד להסתה במהלך מחאות, בניגוד לחוק, מתבצעת אכיפה. במקרים המתאימים, החומר מועבר לפרקליטות לצורך הבחינה והחלטה על פתיחת בחקירה פלילית. נציין כי במחאות שנערכו בשבועות האחרונים, במקום כבר עצרה המשטרה חשוד בהסתה, והחקירה בעניינו עודנה מתנהלת בימים אלה. נמשיך לפעול נגד מסיתים ללימוד במחאות ובכל מקום אחר. אנחנו מדברים על ההפגנה, הסתה הזאת הנוכחית, לא על מה בשבועות האחרונים. אולי אתם בכלל מתכוונים לכיכר הבימה, אני יודע מה. זה לא הגנרה שבהפגנות כאלו רק אחד במהלך השבועות. מהפגנה הזאת אף אחד. זה לא הפגנה הזו. וזה לא הפגנה הזו. על זה נאמר תשובה שאין לה שום קשר עם השאלה. כצפוי. תשובה שאיננה מבין השאלה. משהו, מעניין, דיברנו על הסיפור של גבעתי. תשימו לנו עוד פעם את התמונות עם רבין. וכל מה שהראינו קודם לכן, היום חשפנו לראשונה, הבאנו עדויות. שלוחמים מגבעתי עד היום שום דבר, משום מה ירד מתחת לשולחן עד שנזכרתי והתחלתי וסיפרתי את כל הדברים, והרשת סוערת בעניין הזה, ועכשיו שולחים לי כאן צילומים מהרשת החברתית, פייסבוק, אריה פורטל כותב כך, אני אריה פורטל, לוחם פלנש, גבעתי, הראשונים שהיו להגיע לרצועה עם פרוץ האינטפאדה הראשונה, משאיר פה את עדותי, שחבריי שדיברו היום בטלוויזיה אמרו את האמת. יצחק רבין זל, שר הביטחון, הגיע אלינו בכניסה לדיר אל בלח ואמר, בציטוט, תשברו להם את הידיים ואת הרגליים. כמה שזה יישמע נורא, ולמרות שהוא יחיש, נאמרו הדברים ונאמרו קשים מזה על ידי מפקדים באותה תקופה. הנדמה שהיה בצהל, גבעתי, היו נפרדים. ככה נאמר לנו וככה עשינו. משפט גבעתי, א', ואחריו ב', אי צדק ללוחמים. את מה, מה שהיה באמת אני משתף. רק את האחים שלי הוא כותב וכו', חבריי הפלוגה, יעשו אותו דבר, אתכם משתף בסיפור אחד, והוא נותן פה עוד כמה סיפורים מאז, ומצרף מהתיעוד שלנו היום, גם את השיחה עם איציק מורדכי וגם את התמונה, והוא כותב, בתמונה עומדים ממולי, התמונה שאנחנו הראינו, תראו שוב את התמונה עם זאתי, זאתי בדיוק, כך הוא כותב עליה, בתמונה עומדים ממולי, כי פורטל היה כאן באירוע הזה, לידו רבין, לידו יצחק מורדכי, הממפה הגדי שלי, עין ג' ואני כמעט בטוח שאיפה איתם אחת גבעתי ושין א' המגד זכרו לברכה עמדו איתנו ושמעו את רבין אומר את הדברים. סיפרתי את האמת, אני מצרף את התמונות מהחדשות היום. אגב, מתויגים פה חברים ויש תגובות וזה רץ, ואני רואה כבר עוד אחד, לוחמי גבעתי מאז יוצאים החוצה, מתחילים לדבר. גם אני הייתי אז, אני לא יודע באמת, שאלה שתעסיק גם אותי איפה היינו עד היום בעניין הזה, אבל כנראה שהמצב היום, כפי שאני אומר, ההתנהלות היום, הרשת החברתית, כל הדברים האלה שיותר קל להגיע לאנשים, הדברים האלה יוצאים החוצה, אם כן, בהחלט ברשת החברתית לפחות שערה היום על הסיפור הזה עם יצחק רבין, חברים, שלא זוכר, לא זוכר, כן אמרתי, לא אמרתי. אמר לנו, לי, לחבריי, עשרות עדים, וככל שהשעות חולפות, עוד ועוד מצטרפים, ואגב, גם מפקד תחנת זבולון לשעבר, איציק סרדל, פנה אליי היום ושלח לי הודעה, במזר שהוא צפה בתוכנית, אילן סרדל צפה בתוכנית, וכתב, כשהוא היה ממקף בצנחנים, בשכם, גם אליהם, בבלטה, גם אליהם הגיע רבין, ואמר בדיוק אותו דבר. אז אנחנו מקבלים עדויות, קצין בכיר במשטרה, מאנשים, פה יש אנשים מאוד רציניים, החבר'ה של גבעת היום, כל אחד, אחד רבשץ, אחד זה. זה הסיפור, חברים, אין סיפור אחר. ובאמת נעשה עוול ללוחמי גבעתי, ועוול לאפי איתם, כי ככה המערכת עובדת, השמאל חיבק את השמאל, והימין אכל אותה וממשיך לאכול אותה עד היום, אבל הגיע הזמן. ורבין רואה את כל המשפטים הללו של משפטי שלב א', משפטי שלב ב', וסוחר את פיו, ולא אומר מילה. לא זוכר. לא, אני מדבר ל... זה בכנסת, הוא אמר בשנת תשנ"ב. אני מדבר על זה תוך כדי המשפטים הללו. שכר את פיו לחלוטין, לא אמר מילה, במקום על פי ערך הרעות. לקום ולומר, האנשים האלה, החיילים האלה אינם אשמים. אני אמרתי להם לעשות את זה. אני הייתי המפקד הבכיר שלהם, אני אמרתי להם.
שום דבר כזה לא היה. לא המפקד הבכיר, הוא שר הביטחון. זה המפקד הבכיר. זה המפקד הבכיר שלהם. לא, זה מעל זה, הוא מעל הצבא. הוא מעל הצבא, הוא הממונה על הצבא, מטעם הרשויות האזרחיות. כן, טוב, כותבים לנו עוד ועוד גם בפרטי. אנחנו עוד נעסוק בנושא הזה, כי לדעתי עוד יהיו התפתחויות, עוד עדויות, זה כבר אין פה התפתחויות לא יהיו, אבל עוד עדויות בעניין הזה. לפחות לעשות את הצדק ואיפה איתם שצריך להיות ביד ושם. שם מקומו זה טוב לנו, זה טוב לעם ישראל, מגיע לו, צריך לנקות את שמו. סבל המון שנים מהעניין הזה, קידומים שנפסקים. אתם יודעים למה גורם שיימינג כזה של פעם, שהוא היה עוד יותר גרוע, כי כל המדינה ידע, וכל זה, זה לא היום שאפשר להגיב. אנחנו להגיב, קטם, ונגמר הסיפור. רגע לפני הפסקה, אחר כך אנחנו נעסוק גם פרשת חיות! חיות, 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 היה פה מומחה, ביקשת שנביא מומחה, שידליק את האור ויבחן את זה בעין מקצועית. אז אם את לא סומכת על העין שלי, על התמונות, על הסרטוטים, העין המקצועית אמרה אותו דבר. לא, אפילו חמור אמרה... יותר, היא אמרה, הגברת חיות. מה שעשית בבית, עבירות הבנייה, בנית ללא היתר, וסיפרת לנו סיפורים שכאילו לא נגעת בשלד. כמו בשלג דשתקד, זה הסיפור. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים עם פרשת אסתר חיות. חזרנו, איך לא, פרשת חיות. חיות, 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 סמוטריץ' דיבר על זה בכנסת, והרשת החברתית שמחה וצהלה, צהלה, שכונה צהלה, בתל אביב. למה מותר? למה מותר? היא אמרה לי כך, תקשיבו חברים יקרים, אמרה, בתגובה שלה אלינו, היא אמרה בין השאר, ועל זה אני מתמקד, ועל זה הבאנו היום את העין המקצועית. הטענות שהועלו בפנייתך הן חסרות כל יסוד, ונסמכות על מידע כוזב. אסביר רגע את הקטע הזה, היא הייתה בטוחה שיש בידינו רק מידע, מישהו אמר לנו. לא ידע שיש לנו תמונות, לא ידע שיש לנו סרטוטים, לא ידע. לא ידע שאנחנו מגובים, לא ידע. טוב? ואז חיות ובעלה דוד ממשיכים את התגובה. אנו משוכנעים, כי אם יבחנו בעין מקצועית, הן לא יראו אור. אז כפי שאמרתי, כבוד הנשיאה חיות, ראינו חושך. חושך ראינו, לא אור, חושך. חושך. נשיאת העליון, מי שאמונה על אכיפת החוק בישראל, ללא היתר עושה עבודות. עכשיו אני קטונתי, מה אני יודע? מה אני מבין? פלחים, זה... בזכותך נהייתי איש מקצוע כנראה. אנחנו רואים את התמונות על השולחן, על, במסך. מה כתוב, הגברת חיות? בסרטוט של האדריכל שלך, והמהנדס, קורת יסוד קיימת להריסה. אמרת שאין פגיעה ביסוד, אין פגיעה בשלד. רואים גם את הסרטוט, רואים מצד ימין, מי שמסתכל את ה-0.30. ירידה למטה, המכה זה נקרא. גם זה צריך היתר, גם פגיעה בשלד צריכה היתר. הכל מצריך היתר, ואיך כתבת את, איך אמרת את, באוקטובר 18, בעיצומן של העבודות, ספטמבר, אוגוסט, התמונות שהבאנו מאוגוסט, אבל בעיצומן של העבודות בבית שלך, כתבת שצריך להחמיר בעבירות בנייה, את כתבת, בזמן שאצלך קדחו ביסוד, עובדים עלינו בעיניים, זה מה שאתם עושים, עובדים עלינו בעיניים, וגם תגובתך, סליחי לי הגברת חיות, ואני באמת... נזהר ושומר בכבודך, נשיאת העליון, תפקיד רם, חשוב, באמת, בוא, באמת, אני אומר את זה באמת, לא בגלל שאני בשידור טלוויזיוני, כי כך זה צריך להתנהל. אבל התגובה שלך לא תואמת את המציאות. וזה, איך אני אומר, לא פחות קשה מזה שלא קיבלת יותר בנייה. לא פחות קשה בתפקיד שלך. לא ככה שפטל? אכן. אתה יכול להוריד את הקורה מה... אכן, לדעתי... הדבר המשמעותי ביותר הייתה האמירה שלה שאם איש מקצוע יראה את התמונה במלואה, אם היה רואה את התמונה במלואה, כי אז הכתבה לא הייתה בכלל מתפרסמת. אתה הבאת איש מקצוע. 22 ראו גם לפני. כן. אנשי מקצוע חשונים. כן, כל כן. הגווני הקשת של תכנון ובנייה. כן, ופשוט לא רצו לבוא ולהיחשף בשמם, באופן גלוי, מחשש, שזה גם כן מאפיין מובהק של דיקטטורה, כאשר אזרח מן השורה חושש למתוח ביקורת על השליט,
זה אחד הסימנים המובהקים לשלטון דיקטטורי. אבל שוב, בואו נחזור לעניין הספציפי. אכן, אתה הבאת איש מקצוע שאמר... יאיר גבאי, שהוא מומחה, עורך דין מומחה, איש, כן. איש מקצוע שזה העיסוק שלו ממש. בדיוק, יודע יותר טוב מכולם. זה העיסוק שלו ממש. מי שאחראי על הנושא הזה היה בעיריית ירושלים, כן? והוא אמר חד משמעית, הסרת עמודים, עמודי תמיכה, פגיעה בשלד, כל זה מצריך באופן הברור ביותר היתר, נקודה, שחור על גבי לבן. וכל המוסיף גורע. אולי אנחנו נגרע קצת, לא בא לך לעשות עבודות, אתה יכול, הנשיאה עושה, גם אתה יכול. אני רוצה לקחת את זה לפן אחר, אני רק רוצה לחשוב כמה פרשיות כאלו, שבו הם היו רק על פי מידע, לא כמו שיש לנו, כמו שהבאת בועז, הוכחות, שבו בכירים במערכת המשפט הכחישו, ואז הפרשייה זזה הצידה. הם הכחישו. זה שהם הכחישו, זה אומר שזה לא היה. תראה, אותו דבר מה שהיה לגבי שי ניצן בפרסום של עמית סגל, עם זה שהוא הכחיש שהוא לא אמר שהתנהלותו או אמירתו של האלשך בכל הנושא של אום-אל-חיראן. גם זה היה מייל. אני רק רוצה לחשוב כמה פרשיות כאלו, שבו עלה איזשהו מידע, לא היה ראיות, אותם בכירי מערכת משפט באו ואמרו, לא היה ולא נברא, והפרשיות האלו נגנזו אור. להבדיל, או אפשר לא להגיד, על... אור, אפשר להגיד עליהם שהמערכת המשפט הפוך בה והפוך כן, בה דקולה בה. כן. הכל כן, שם. אבל הדבר הוא הרבה יותר גרוע, אם אנחנו לוקחים את המקרה של יד בן ארי, שם אין ויכוח לגמרי, שאכן נעברה עבירה, כי... היא מודה. משום שאין חולק שהיא לא ביקשה רישיון לפני שעשו חלוקה בדירה. ועדיין לא נעשה, לא יעשה ולא נעשה שום דבר מבחינת הליכים משפטיים נגדה. כן, משה טסה כותב כמו השכנים של מנדלבליט מפחדים להיחשף. אגב, לפחות ארבעה אנשים, לפחות ארבעה אנשים... שסבלו מהסיפור הזה של מנדלבליט, שהעירו לו הערה, זרקו איזה משהו, משטרה, בלגן, טק טק, לפחות ארבעה סיפורים. תדע לך שבמדינה מתוקנת הדבר הזה, אותה שכנה שאמרה לו בושה, ואותה שכנה שאמרה לו בושה, ונלקחה בלילה, עוקבה ושוחררה, אתה יודע, במדינה מתוקנת זה פשוט שימוש לרעה בכוח המשרה. לא פחות מזה. יש עבירה כזו. שימוש לרעה בכוח המשרה, שאתה לא משתמש... והוא לא היה נשאר יום אחד למחרת יועץ משפטי. נכון, שאתה משתמש לרעה בכוח התפקיד שלך, כאילו, רגע, עליך אי אפשר להעביר ביקורת, זה גם לא... אגב, זה, איך יורם אומר, זה אפילו מחמאה בנושא שלך. זה שימוש לרעה בכוח המשרה במדינה דמוקרטית. שום איומים, שום הסתה, שום כלום. שום דבר במדינה דמוקרטית אמיתית, לא במדינה דיקטטורית כמו שלנו משפטית, הוא לא היה נשאר יום אחד. אתה יודע, זה מזכיר לי העניין הזה, את הטירוף בימים הראשונים שכל רשויות האכיפה נאחזו בו אחרי הרצח של רבין. בסניף הדואר, ברחוב אבן גבירול, יושב בן אדם ושואל את הפקידה מי הבא בתור. והוא אמר בצחוק, פרס. ישר, תוך דקה, הוא היה עצור. עצור. תוך דקה, הוא היה עצור. והעניין הזה שצועקים למנדלבליט בושה, זה מביא אותך לעיכוב ולחדר החקירות במשטרה. באישון לילה. אני אומר, זה פשוט הפקרות שמאפיינת דיקטטור. ומנדלבליט הוא דיקטטור מכוח פסיקה של בגץ שאומרת, שעל פי מה שהוא אומר, הממשלה חייבת להתיישר. ולא רק, ולא ניתן בבגץ גם להביע עמדה שונה ממנו. אני אומר, כלומר, הוא הפסיק מזמן להיות היועץ המשפטי לממשלה, והחל להיות הפוקד המשפטי לממשלה. הפוקד, לא היועץ, הפוקד. טוב, אורלי מרוז, אמת מארץ יצמח וצדק משמיים, נשקף. נשקף, משקוף, עמוד, קורה. הכל מתאים עכשיו. כלי קורה. מכירים?
טוב, חברים, אנחנו עם עוד הפסקה קצרצרה. מיד חוזרים, עוד דברים מעניינים. מיד, מיד. חזרנו, חברים יקרים, החלק הממש האחרון של התוכנית, רק ככה, פרשת חיות שדיברנו, היום ראיתי ציוץ יפה, צייצתי אותו מחדש, עכשיו הבנתי, ככה כתבה המצייצת, עכשיו הבנתי מה זה הבונים החופשיים. אתם יודעים מה שדיברנו על זה פעם. טוב, יפה. שבתאי לכנסת, הגיעה לבגץ, היא חוזרת לבגץ, מה שנקרא. כן. תראה, בין שאר הדברים שהתיחו, שניים מן השופטים, מלצר והנשיאה חיות, מלצר הוא סגן, הוא המשנה שלה, זה, הרי כשהיה בפעם הקודמת הסכם רוטציה, אז לא נזקקתם לחקיקה, עוד לחקיקה של חוק יסוד. אז אתם רוצים להגיד לי שזה לא, שים לב, שימוש לרעה בהליכי חקיקה? זאת אומרת, הולכים לפסול, כאילו אם זה נכון, אז מה, למה זה נאמר? כי זה יכול להיות באופן תיאורטי, זה לא הולך לקרות, אבל באופן תיאורטי זה יכול להיות עילה לפסילה של חוק יסוד. של חוק יסוד, עילה לפסילה. למה? משום שפעם אותו דבר עשו בהסכם, והפעם עשו את זה במסגרת חקיקה של חוק יסוד, אז לכן בית המשפט העליון לשיטת השאלה הזאת יכול לפסול. אגב, פסיקת בית המשפט העליון אומרת ככה, כשהכנסת מחוקקת חוק יסוד, היא יושבת כאספה מכוננת חוקה. ואין דבר כזה, זה כמו שבית המשפט העליון בארצות הברית יפסול איזשהו תיקון בחוקה. לא, תיקון בחוקה זה אספה מכוננת. אי אפשר לפסול את זה, בשום מקום בעולם לא נפסל דבר כזה. אבל שוב, בשום מקום בעולם הדמוקרטי אין דיקטטורה של בגץ. אצלנו יש. אבל אחרי שאמרתי את כל זה, אני מוכן אחד למאה להתערב שזה לא ייפסל. בגץ לא יעיז לפסול את כל הפרק של ראש ממשלה חליפי בחוק יסוד הממשלה. אליך חג'בי. תראה, מי שצפה, אני צפיתי בחלקים היום בשידור חי שהיה, אני הרגשתי כאילו העבירו, כאילו החליפו בין הגבעות, בין גבעה של בית משפט העליון לבין הכנסת, עם הטיעונים של עורך דין שרגא, טיעונים פוליטיים מדהימים. נראה לי שהוא התבלבל... רק פוליטי. כן, רק פוליטי. נראה לי שהוא התבלבל בגבעות, הוא חשב שהוא הגיע לגבעה ששם יש את הפוליטיקה, והגיע איתה באמת לבית משפט העליון. אבל כמו שיורם אומר, הסיכויים הם סיכויים אפסיים, מן הטעם שאם הם יפסלו, אנחנו הולכים לבחירות, וזה מה שהדבר האחרון, האחרון שבית המשפט העליון ירצה. אמר את זה גם פעם קודמת בסיבוב הקודם, וגם היה בדיוק אותו תוקר. תגידו, הוצאות פעם הוא יחטוף? לא. אבל אני רוצה לומר דבר שבדיון הזה, זה היה יותר גרוע מה שבדיון הקודם של ה-11-0. אז נתנו לו לדבר שעה שלמה רק על פוליטיקה, ואז אומרת לו הנשיאה, אדון שרגא, דיברת עד עכשיו שעה שלמה על פוליטיקה. שימו לב, נתנו לו לדבר בבית המשפט העליון שעה שלמה על פוליטיקה. הפעם הוא דיבר רק על פוליטיקה, ולא עצרו אותו בכלל. לא עצרו אותו בכלל. פעם קודמת, אחרי שעה, עצרו אותו. הפעם לא עצרו אותו בכלל. נתנו לו לדבר כמה שהוא רוצה. על מה? על פוליטיקה, לא על משפט. זה בכלל, זה עתירה פוליטית. הדיון היה פוליטי, השיקולים הם פוליטיים. למה בית המשפט העליון דן בעניין הזה? כשברור שהוא בסופו של דבר ידחה את כל העתירות. הוא דן כדי להראות, גם כשהוא דוחה את העתירה, הוא הקובע. אני השליט, אני הקובע. כי יש חוק יסוד. אם הייתי נוהג כמו שצריך, לא היה דיון. היה נפסל על הסף. לאור פסיקה קודמת של בית המשפט העליון עצמו. כי חוק יסוד, זה, הכנסת פועלת כאספה מכוננת. לא ניתן לבטל חוק אבל, יסוד. אבל כאן מקיימים דיון. כאן מקיימים דיון. למה? כדי, ולא סתם, אלא משודר בטלוויזיה בשידור חי. להראות לעם. אנחנו, ורק אנחנו, קובעים בכל עניין פוליטי קטן כגדול. אנחנו השליטים. אנחנו הקובעים. זהו. זה, איך אומרים ביידיש שולחים הביתה? או בוא נלך הביתה, קים משהו? גן, דיגדמייסה ומיר גייס היימצוריק. וואו, עד שאתה מגיע הביתה נגמר המשפט.
בהונגרית אומרים מנדיוק עזה, או משהו כזה, הולכים הבית עזה, זה לא בדיוק עזה. ויחי חג'בי, תודה רבה. תודה רבה. עודין שפטל, תודה רבה. גם אחר אנחנו נהיה כאן עם האולפן הפתוח. אוהב אתכם, תמשיכו לצפות בנו, המשך לילה מצוין לכם, חיילי צה"ל, לכל עם ישראל.